וחוזר עוד שבוע או שבועיים או יותר וחוזר זה עצוב כשזה חולף כשזה עובר אך זה חוזר כמו ספינה המפליגה עד הסוף אבל אלף אוניות במקומה חוזרות אלינו אל החוף על כל חרצית על כל רכבת הנובלת או נקטפת יש תמיד ארבע, חמש או שש או שבע מאות צריכות ועל כל שמש השוקע בליבי אני יודע כי שמה יש תמיד אלפי זריחות תשולדת לבארי או ערב שאני הייתי קורא לו שירת הבאר שירת הבאר עלי באר אנולה מבארי שנה שכולנו גדלנו יחד עם רחלי שהיא קודם כל היא זמרת חשובה ודבר שני באמת המנוע החיפוש אחרי האיש הגדול אשאיר לכם קודם כל מזל טוב על הולדת בארי ובעזרת השם אנחנו נשמח מאוד להמשיך ולהגיע למקום הנפלא הזה כאן ברמת גן כדי לחגוג בעזרת השם עוד ילדים רבים וראו את הופעתי כאן כאילו שהבאתי לכם צ'ק מתנה תודה, אנחנו שכירים קו עימות בסדר? האמת היא שהפסדתי על העסקה הזאת אבל אבל לא, זה היה לחתונה, עכשיו נולד ילד.
נשארו לו לבחור את מספר תעודת זהות של, של הילד, של בארי. ממש כמו במספרי טלפון. נתנו לנו רשימה, אמרו לו, אתם רואים, יש כאן את אלה, את המספרים שמסתדרים יפה, קחו לכם. ככה. כי אני לוקח חלק בערב כל כך, כל כך חשוב לחבר שלי, אבל מצד שני, אני מופיע בהתנדבות ויש לי כאבים. זה קשה, לא רק בהתנדבות, גם שילמתי כסף בשביל להופיע, ולא כאן רומני. באמת, שמתי כמעט 200 שקל שם, בגלל שאני לא נגעתי בבשר, אבל באמת, זה המון המון כסף בשבילי. זה הרבה. זה לא תחשוב שלא הייתי בשוק כשראיתי שצ'רסלה ניגשת עם העטפה ל... לא, זה לא מעטפה, זה היה משהו... לא, זה הייתה קלויה ששלחתי לחברים שלי מבוקרים. ראשון, על הולדת הבן, שם נהדר אגב. שני, על חתימת החוזה, הדרקוני יש לומר. אני לא עורך דין, לא מבין בעורכות דין, אבל תשאלי את משה, הוא כבר יש לו ודק בזה. ברגע שילדת את בנך הראשון, חתמת על חוזה דרקוני עם האושר ועם הפחד. מהיום עד יום מותך, בעזרת השם, בגיל מאוד מאוד מאוחר, נכון מקובל עליך, כן? בעזרת השם, לילה לילה, תיכנסי לחדר, חצי לב שלך ישמח כפי שלא שמחת אפילו שמילאת את זפה, חצי לב שלך יתמלא בפחד ודאגה כפי שלא הרגשת מעולם, אפילו שלא נמכרו כרטיסים בדימונה. זה כל כך נכון. זה נכון, נכון? מה יקרה אם הוא יפה ומשה יקורה? זה שטויות, זה שטויות. אני עשיתי כזה דבר עם אשתי, קבענו יום יום. ביום ראשון היה תורה, היא קמה סדרת הכל, אני המשכתי לישון, ביום השני התינוק צורח, בוכה אני לא קם, היא מראה איש, האיש, האיש, אמרתי, אני לא התערבתי בתור שלך, אל תתערבי בתור שלי.